לימים הפך להיות מהנדס ראשי של דאגלס ותכנן את מטוס הסקיוק מתחילתו ועד סופו, בערוב ימיו ראש צוות התיכון של ה-F-16 ו-GV, ואותו אד היינמן שהיה גדול מתכנני מטוסי הקרב בהיסטוריה בשנת 1928-9 לא הצליח להשלים את האב טיפוס הזה שהוא בנה לעצמו בגלל שהוא נקרא לדגל, דגל של אמריקה במקרה, ואנחנו זכינו, אני נסעתי לסן דייגו ושכנעתי אותם שם שאין להם שום צורך באב טיפוס הזה. זה המוזיאון הזה בארמונות הספרדיים, נכון? שם כן, בסן דייגו. כן, וחזרתי לחולה ועם כמה חלקים קטנים שיחד הרכבנו אותם רק כדי שבצורה של הביאום נסחנו בני נסע. דן מוקדי, אתה משיגנה, זה מה שאתה עושה בחיים? כן. מביא אווירונים מהארמונות הספרדים בסן דייגו במחולה? כן, ועוד משכנע אותם שאין להם שום צורך בדבר הזה, ומבחינתנו זה סגירת מעגל מטורפת, בגלל שאני זכיתי לטוס על שני המטוסים האלה שעדיין הם תכנן, זה להביא רק נגמל עכשיו מהסקיוק ומה-F-16A, שהוא היה שותף לתכנון שלו. איך אתה שומע למה? כן, אני בענף, כן. כן, אני שומע, משמיע קצת. מתגלגלים.